Ritualan pare, ritualan klum. Ana wili ka god rafim, golwa, kanashe. Balenwa ka god rafim. Wagba ba merkas, balenwa akhoni, madrikh wili, madrikh rafim. O milip lili, az hashta wili ba rafim. Hashta wili ba lengar. Tua hashta wili ba nag masayt sheba shani. טרומבל טריאלי מנס ששת הימים פועלים מכיוון נבלה בלבלו. גבירה יעני כולן חרגת רפואה. אכנן גבירה ענה התווכה וילה בני ואלי. עשיר ואלי, ענה גרי גולנוע, גרי. גזע ווא, וחשתה גולה ווא בשער יישוב, כליה ווא. חסרי דקה, פולגס עתה, כליה וגבים וכבולה. יעבדת מתי זורי. וענה גולנוע חשתה גרי. מסלנו לך פועל, דוקן חשתי, ירתי עול. לקביל, אינו שבתה נמילה לי גרקה. עתה מפריע לעולן. ואני בת אחרי בתה נעבך. וענה חשתה ווילי במסעית. וזנוע שכם. סחורה לבלנוע בשכם. בטולקרם. עזה גזלנו עזה, סחורה לבלוע בעזה, אליה לגלי כמה פעמים בעזה, גזלנו סחורה לבלוע בעזה, סחורה כמה קושן ולה, וטיול גולנוע בשוקה, גלו, גזלנו עליית הים, לראות את עזה וזה. הפעם חג'ר בחודש, סחורה לבלוע בעזה, חג'ר בחודש, גזלנו אלת סחורה לבלנוע. או לבלנוע לגלי טיול עולה. סחורה כמה קושין ועלה, גזר חווה מלון, חלחווה שאתה חווה טיול גול חווה, חטא כחווה עבילה.